שלום, תכף מתחילים את הזמן הירוק, והפעם עם השאלה איך נלחמים בעישון סיגריות בחדרי המדרגות של השכנים, על האקזיט הירוק שנמכר במאות מיליוני דולרים לגוגל, והכביש המסוכן בדרום שנסגר למטיילים ונפתח שוב למרות הסכנות. חכו, תכף באים. אני ידידה דרך, אם לשבעה ילדים, מתמודדת נפש עם דיכאון מג'ורי. אני אבנר קירש, מתמודד עם מניה דיפרסיה. כשאתה במניה אין ברקס, יש רק גז, אתה נוסע 180, 200, אתה יכול להתנגש בקיר. והדיכאון הוא מאוד מאוד קשה. אתה אפילו לא יכול לראות סדרה בטלוויזיה. כל דקה זה כמו נצח. הילדים שלי, הם היו עם המון חוסר ודאות. האם אני אקום ואני אשב איתם לשולחן שבת, או אולי עוד פעם אני אסגר בחדר? האינסטינקט הוא לא לספר. להיכנס לתוך מאורה, וזה בדיוק ההפך ממה שצריך לעשות. צריך כמה שיותר לדבר על זה, כמה שיותר להיעזר באנשי מקצוע. בעבודה האחרונה שלי בתור מורה, החלטתי לשים את הקלפים על השולחן ולספר לצוות שאני צריכה את התמיכה שלהם. אני חושבת שזה שידעתי שהם יודעים את זה, ושלא הייתי צריכה להסתיר את זה, זה היה הגיים צ'יינג'ר. מתמודדי נפש מתמודדים עם החיים קצת יותר. אם כולנו נבין זאת, הם יתמודדו קצת פחות. היי, עכשיו זה הזמן הירוק ואני יפעת גליק, וזה מה שנדבר עליו ממש עוד רגע. רגע לפני החגים נצא לטיול בים המלח עם כל מה שצריך לדעת על מה נשאר ממנו, האם בכלל אפשר להציל אותו, ואיך חיל מנסה להשפיע מאחורי הקלעים על הערכת הזיכיון. נעשה שקשוקה עם מיקי רוזנטל. בעומק הים שלנו, באזור פלמחים, נמצא אוצר טבע ייחודי עם צורות חיים נדירות. השבוע התקבלה החלטה היסטורית להכריז על השטח הזה שמורת טבע. נגלה לכם מי הם בעלי האינטרסים שרצו לקדוח שם. וגם, העגבנייה הסולארית הראשונה צומחת בגינה. איך משתמשים בלוחות הסולאריים כדי להפיק אנרגיה ירוקה וגם לגדל ירקות? יאללה, נתחיל בזמן הירוק. שוב שלום לכם, פותחים בעניינים הפוליטיים. בניגוד לעמדת היועצת המשפטית לממשלה, ועדת הבחירות המרכזית פסלה ממש לפני זמן קצר את רשימת בל"ד מההתמודדות בבחירות לכנסת ה-25. סולימאן מסעוד, אתה שם, מה אתה יכול לספר לנו על הפסילה הזאת? תראי, הפסילה הזאת אפשר להגיד שהייתה צפויה, מכיוון ששמענו את עמדתו של יושב ראש המחנה הממלכתי בני גנץ, ששעות ספורות לפני הדיון אמר שאנחנו נתמוך בבקשה לפסול את בל"ד. אליו הצטרפו עוד כמה מפלגות מהקואליציה, למשל גם את ישראל ביתנו, גם סיעת דרך ארץ של שר התקשורת יועז הנדל, שגם הוא הגיע נעם ותמך בפסילה. בסופו של דבר היה רוב לפסול את בל"ד. אפשר להגיד, אם יורשה לי, באמת מדובר במסורת ישראלית. בכל פעם כמעט שיש בל"ד, שבל"ד רצה בבחירות או שיש בחירות, אז פוסלים את בל"ד, ואז בית המשפט העליון מכשיר אותם. אני מציע שנראה דברים שאמר לנו יושב ראש הרשימה סמי אבו שחאדה ממש מיד אחרי קבלת ההחלטה לפסול את מפלגתו מלרוץ בבחירות הקרובות. כרגיל, אין שום דבר חדש, דיון פוליטי ולא ענייני, לא היה בכלל דיון לגופו של עניין. עמדת היועצת המשפטית מאוד ברורה ונחרצת, ובעיניי אנחנו גם בעליון, כמו שזה תמיד קורה, תחזור בל"ד, אבל מה שמשונה בכל הצנה הפוליטית במדינת ישראל, זה שמי שנאבק למען צדק ושוויון, פוסלים אותו מלרוץ לבחירות, ומי שבעד טרנספר הוא זה שנתפס כלגיטימי. תודה רבה לכם. כן, וסולימאן, אנחנו נזכיר גם שהוועדה פסלה ממש לפני כמה ימים את עמיחי שיקלי. אנחנו מבינים שהליכוד כבר עותר בעניין לבגץ. נכון, באמת הליכוד אמר את זה אתמול, והם עושים את זה, הם עותרים לבגץ בעניין. אז זה צריך להגיד, באמת, העניין של שיקלי הוא לא חסר תקדים. ראינו תקדימים בעבר שהוא נפסל בצורה כזו או אחרת, אבל בכל זאת בליכוד מתעקשים ואומרים שאין סיבה לפסול את שיקלי. הם עותרים לבגץ, ושני הדיונים יהיו מעניינים, גם שיקלי וגם בל"ד בהקשר הזה. באמת קשה לחזות מה הולך לקרות בדיון של שיקלי, אבל לפחות מבל"ד באמת, כמעט בכל בחירות אנחנו רואים שהם נפסלים על ידי ועדת הבחירות המרכזית, ואז מוכשרים על ידי בית המשפט העליון. סולימאן מסעוד, תודה לך מהכנסת.
ועכשיו אנחנו לעניין אחר, בעיצומה של תקופת החגים, דווקא בזמן שבו אנחנו מטיילים בכל רחבי הארץ, אחד הכבישים הכי מתוירים בנגב נסגר. מדובר בכביש 171 שמוביל לטבע נדיר בין היתר של בורות קדומים. עכשיו ראש המועצה האזורית רמת נגב טוען שדוח חדש שהזמינה המועצה קובע, הכביש מסוכן לתנועה. שלום ערן דורון, ראש מועצת רמת הנגב. שלום יפעת. רגע לפני החגים, בתקופה הכי לוהטת לטיולים, אתם סגרתם לנו את הגישה לטבע. בצער רב נאלצנו לסגור את כביש 171 בגלל בעיות בטיחות חמורות שהיו שם שמסכנות את חיי הנוסעים, ואני אומר לך את זה דווקא כאחד שהיה בעברו מנהל בית ספר שדה שדה בוקר, רכז חוגי סיירות בדרום, עבדתי בתיירות של המועצה האזורית, ואני נאלצתי, נכפה עליי לבצע מהלך כזה בעקבות דוח מאוד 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 חמור, שלולא הייתי פועל לפי הדוח הזה וחס וחלילה הייתה קורית תאונה בכביש 171, היית שואלת אותי שאלה אחרת, למה לא פעלתי על פי הדוח, למה לא, למרות שידעתי שיש סכנת חיים בכביש הזאת, למה לא פעלתי בעצם על פי הדוח, וזה מה שעשיתי. אבל הכביש נמצא באחריות שלך, למה שאתה לא תמצא את התקציב ותשקיע בו? אמרתי, בואו תגידו לי כמה זה עולה לתקן כזה כביש, למרות שאני קצת מכיר, מאחר ואני קצת מתעסק בדברים האלה, הבנתי שאת המשמעויות, מדובר על הערכה ריאלית, לדעתי אפילו הערכת חסר של 35 מיליון שקל. 35 מיליון שקל אין אף מועצה אזורית בארץ, כולל רשויות מקומיות, אגב, כולל רשויות עירוניות גדולות. אני מדבר על המטרופולינים שמשקיעים כאלה סכומי בכבישים בין עירוניים. צריך להבין, זה כביש בין עירוני, זה לא כביש שמשרת את תושבי מועצה אזורית רמת נגב, זה כביש שמשרת את עם ישראל. כמה כבישים מסוכנים יש עוד באזור? מדובר פה בבעיה הרבה יותר רחבה, זה לא רק כביש 171, יש לי בתחומי השיפוט שלי 250 קילומטר כאלה. אז אם את תקחי עכשיו על כביש של 33 קילומטר, 35 מיליון, זאת אומרת שאני צריך להביא בסוף, במרוצת השנים, 250 מיליון שקל להתעסק בכבישים כאלה. אין חיה כזאת, זה תפקיד של המדינה, לתת לציבור המטיילים ולכוחות הביטחון, גם בנגב, כבישים בטוחים. עצם העובדה שאנחנו חיים בנגב לא אומרת שהכבישים בנגב יהיו פחות טובים עבורך ועבור מטיילים שיבואו בחגים. טוב, אז איך זה עומד להיפטר? מה ששרת התחבורה בעצם ביקשה שאנחנו לתקופת החגים נפתח את הכביש תחת תנאים של כביש משובש ועוד כל מיני תמרורים שרק משרד התחבורה יודע להנחות אותנו לעשות ככה, קיבלתי את בקשתה בתנאי שאחרי החג הדבר הזה יטופל. זאת אומרת שאחרי החג אני מצפה ממשרד התחבורה לקרוא לכל הגורמים, שזה משרד הביטחון ורשות הטבע והגנים ומשרד התיירות, אם הם חושבים שהוא גורם רלוונטי, וכמובן המועצה האזורית, ולהתחיל לטפל בכביש הזה. אז בעצם אתה אומר שהכביש הוא מסוכן כרגע, אתם פותחים אותו, אבל הוא מסוכן. הכביש הזה מסוכן, ואני אומר גם בפלטפורמה שלך, הכביש מסוכן, סו בזהירות. אנחנו תמררנו אותו מחדש, ואפילו השקענו בפלסטרים, אבל זה עדיין פלסטרים, עדיין אין שוליים, עדיין יש בעיית ראייה, שדה ראייה מאוד מאוד מוגבל. תנועה משני הצדדים יכולה לסכן בוודאות את חיי הנוסעים, ולכן אני עשיתי את מה שעשיתי. אני מבין את הרצון העז של כולם לטייל, עדיין אני לא חושב ששום חיי אדם שווים את זה. אנחנו תמררנו, הגבלנו את המהירות המותרת, שמנו תמרורים. אני לא מאמין שתמרורים הם באמת הפתרון, אנחנו גם מכירים את האופי של הנהג הישראלי, ולכן אני מאוד מקווה, אחד, שלא יהיו תאונות. אני מקורא מפה לציבור לנהוג באחריות ובזהירות יתרה שהוא נוסע בכביש 171 במהלך החג. אחרי החג אנחנו, ואגב, לא עשיתי את זה בגלל החגים, לא ניסיתי לעשות מניפולציה. הלוואי והיינו כאלה מתוחכמים שיודעים לעשות את זה. זה נבע ממש ברמה טכנית מדוח שהוגש בתחילת אוגוסט, ולקח לו חודש עד שבסוף קיבלנו את ההחלטה. אני מקווה מאוד שהכביש הזה יישאר פתוח. אני חושב שאזרחי מדינת ישראל זכאים להגיע לבורות לוץ, להר חריף, באמת למקומות שאני אשתמש בשמך, מקומות עם יפעתם כל כך גדולה. חיים גורי אומר, אלה המראות המעלים אותך לגבי עין חקר של יפה וגדלות. זה ממש ככה, הר הנגב הגבוה, אבל בצורה בטוחה, בצורה שתאפשר את הטיולים, מבלי שחס וחלילה נסכן את ציבור המטיילים הישראלי, שאנחנו מאוד מאוד חפצים בשלומו. תודה רבה לך, ערן דורון. תודה לך, יפעת. חתימה טובה, עשו בזהירות, חג שמח.
ורק נגיד שבמשרד התחבורה מדגישים שהכביש משמש בעיקר לצורכי צבא ותיירות, ושאחריות לתחזוקה שייכת לרשות המקומית. אבל בכל זאת אני רוצה לחזור לשורה התחתונה בסיפור הזה. הרשות המקומית סגרה את הכביש מכיוון שהוא מסכן חיי אדם, אבל אז השרה ביקשה, והוא נפתח. רגע, אם הוא כל כך מסוכן, לא יעדיף פשוט להשאיר אותו סגור? נקווה שהחג הזה יעבור בשלום. ועכשיו לים המלח. בשנים האחרונות הוא נסוג, ובכל שנה בערך 700 קוב של מים פשוט נעלמים. משרד האוצר דן בימים אלה במכרז על השליטה במפעלי ים המלח, וזה גם מה שיכריע כנראה את גורלו של הים. האם המדינה עושה הכל להבטיח שים המוות ינצל? שלום לאחד שיודע דבר אחד או שניים בשקשוקה, מיקי רוזנטל, שלום לך. שלום, מיקי. תודה שבאת. אתמול היית בסיור עם השרה להגנת הסביבה בים המלח. מה המצב שם כרגע? המצב הוא ממש אזור קרוב לאסון. ים המלח יורד כל שנה במטר נקודה שתיים, 20 סנטימטר, מטר ו-20, זה המון, תחשבי כמה זה. השטח של הים עצמו הצטמצם בחצי, מ-1,100 קילומטר רבוע ל-550. האגן התרומי הוא כבר לא ים המלח, הוא בריכות עידוי, והבולענים והחופים מוזנחים, וממש עצוב. אז מה הפתרון לדעתך? מה צריך לעשות? הפתרון הוא קודם כל שהציבור יגיד, אכפת לנו מים המלח, זה שלנו, לא ייקחו לנו את זה, לא ירסו לנו את זה. ולשם כך הקמתי עמותה, והמיזם שלנו אומר כמה דברים. אחד, נהיה באמת קהילה אקטיבית, נעשה ונהווה כמו שצריך. שתיים, נקים ארגון גג לכל הארגונים הירוקים שעוסקים בים המלח. בסדר, אבל מה זה אומר בתכלס? איך אפשר להציל את ים המלח? בתכלס, תראי, מדובר בהפרה של מאזן מים. ים סוף ניזון בעבר מהירדן ומשיטפונות, ואת הירדן סחרו, שמו סחרים לאורכו וגם לאורך הירמוך, ומפעלי ים המלח שואבים מים מהאגן הצפוני לבריכות העידוי שלהם, ובתהליך הזה הם מפיקים אשלג, ואנחנו משלמים מחיר נורא שהים נעלם. אוקיי, אז יש לך שתי חלופות בעצם, נכון? אתה מציע, חלופה הצפונית והחלופה הדרומית, ואתה בכלל מאמין באיזשהו שילוב ביניהם. נכון, יש פתרונות שונים של הזרמה מים מים סוף לים המלח, שזה המתווה הדרומי, ששם הכוונה היא להזרים לאורך הערבה מים מלוחים מים סוף. רוב המומחים מתנגדים לחלופה הזאת, למרות שזאת ההמלצה של הוועדה הממשלתית. נדמה לי שגם שרת איכות הסביבה רמזה אתמול שהיא מאוד מבקשת לבדוק את החלופה הצפונית. מה החלופה הצפונית אומרת? להתפיל מים לאורך הים התיכון, מים מותפלים שאתה מסיע אותם לאורך האקוויפרים, אז הם לא מסכנים את האדמה, גם אם יש נזק בצינור. לכינרת, מהכינרת לים המלח, כך גם כל האזור ייהנה ממים שפירים, וגם ים המלח ינצל. אבל, וזאת נקודה קריטית, זה לא יכול להיות מבוסס רק על פתרון אחד. הפתרון צריך להיות הרבה יותר כולל. אבל יש גבול, כמה מדינת ישראל יכולה להשקיע בהצלת ים המלח? נכון, ולכן ההצעה שלי אומרת, בוא נעשה מכרז להצלת ים המלח, לא לשלג שיש בים, שאמור להיות מכרז מהמפעלים שיחרו אותו, אלא מכרז להצלת ים המלח. למדינת ישראל יש הרבה תמורות לתת, חופים לאורך הירדן, אם נשקם אותו, לאורך ים המלח, תיירות, זכיונות למלונות, וכו' וכו'. כמובן, תוך שמירת הסביבה ולא הרס טוטלי של העניין. אתה רוצה עוד יותר להפריט את החופים ממה שיש עכשיו? חס וחלילה. תראי, יש כל מיני שיטות שאנחנו נותנים. גם נתנו זיכיון לכביש 6, בסופו של יום הוא יחזור לידי הציבור. אבל כדי לממן את הכביש היקר הזה, נתנו אותו לחברה פרטית לכמה שנים, עשרות שנים להפעיל אותם, ואחר כך הוא חוזר לידי הציבור. טוב, בוא נדבר על חיל. כן? מה היחס שלה בהרס, מה החלק שלה בהרס ים? אז החלק של הסחרים, או של עצירת המים בירדן ובירמוך, הוא בערך שני שליש מהחסר במים בים המלח, ושליש זה המפעלים בישראל ובירדן. ובעניין הזה ממש לא עושים מספיק. והציבור צריך להתגייס עכשיו, וגם לעזור לנו, לעמותה הקטנה שלנו, כן, בתרומות, כי סכומים קטנים עושים שינוי גדול. אין אף אחד מאחוריי. בעניין התרומות, בדרך כלל לא מדברים על זה, אבל גם חיל, תראה, חיל היא נדבנית גדולה. נכון. היא בעצמה נותנת תרומות לרשות הטבע והגנים, שזו רשות ממשלתית, וגם לרשויות המקומיות. זה מצייר. אתה יודע מה? בוא נסתכל רגע, בוא תראה את זה יחד איתי, ואחר כך אני אתייחס לזה.
אם אין חיל, אין נגב. במקרה, החברה נחשבת לתורמת נאמנה של עירת דימונה. אתה יודע שכשמתקשרים לחיל, נגיד, לבקש איזה משהו... תגובות, אומרים להם, תפנו לבני ביטון או תפנו לראשי הערים אחרים. אני אתן לך דוגמה, למשל, כן. תרומה של כימיקלים לישראל, כן. מיליון שקל למלגות לסטודנטים. הם לקחו אימוץ של מועדוני רווחה. כן. והם באו ושיפצו לנו אותם. הקמנו נגריה בדימונה. פה אנחנו רואים... פשוט מקומם הדבר הזה. זה הגרירוש הכי גרוע שיש. הוא אומר, הוא נתן נגריה במיליון שקל ותרמו לי 10 מיליון שקל למתנס. את יודעת כמה חיל מרוויחה מים המלח כל שנה? מאות מיליוני דולרים. שלא יעשו לנו טובות, שלא יבנו בתי חולים במתנה ושמם יפואר, ושישלמו מיסים כדין, ושיתנו לנו את הכסף תמורת ההפקות שלהם כמו שצריך, ולא יעשו כל מיני חוכמות. זה יהיה הרבה יותר טוב. אני רוצה להגיד לך משהו על גרין ווש של חיל. כשאת הולכת לבקר היום במפעלי ים המלח, כן. יש להם כזה מין מועדון. מרכז מבקרים. מרכז מבקרים, והם מספרים לך שם, שמו, הנזק שלנו בים המלח הוא שולי, הוא כלום, הוא רבע, שליש. הרוב זה בגלל המדינה שהקימה סחרים על הירדן. עכשיו תשמעי, כששמו סכר על הירדן, מהמים שנגרעו מים המלח, נהנה כל הציבור. זה אומנם הרס את ים המלח, אבל נהנה כל הציבור. מהרווחים של חיל, עידן עופר חוגג. זה לא מגיע אלינו. אז לכן השליש הזה הוא הרבה יותר יקר, כי אנחנו משלמים בו גם בכספנו וגם באוצרות הטבע שלנו. מיקי רוזנטל, יש לי עוד הרבה דברים לדבר איתך, ונעשה את זה בפעם הבאה. בשמחה. תודה רבה לך. עניין אחר. אם אתם מריחים עשן סיגריות של שכנים מהמרפסת, אם אתם גרים בבניינים משותפים ולא יכולים יותר לסבול את הריח של הסיגריות במדרגות, או אפילו במעלית, יש מצב שבקרוב הכל ישתנה. במשרד להגנת הסביבה דורשים להכיר בסירחון הסיגריות מהשכנים כמפגע ריח. מה המשמעות? שאולי סוף סוף הרשויות יוכלו להיכנס לפעולה. הנה, תראו. פה אני גרה. יש לי 3 בנים. הם ישנים כאן, פה התינוק, הבן הבכור שלי, הבן האמצעי. השכונה, השכונה שאני מאוד מאוד אוהבת, מאוד טובה לילדים, יש כאן המון זוגות צעירים עם ילדים קטנים. אז מה הבעיה? הבעיה, אומרים ש-20% ממדינת ישראל מעשנים, בעיניי 80% מה-20% האלה מתגוררים בשכונה הזו. לשכנים של יעל ולאורחים של השכנים שלה יש תחביב מוזר. הם מעשנים בחדר המדרגות. היה לי מקרה שהבן הגדול שלי, שהוא היה קטן, סביבות גיל השנה, הרעתי איתו על הידיים לכיוון המעלית, והיה פשוט עשן, והוא התחיל ממש להשתנק בחדר המדרגות. פה את יכולה לראות בדלים, גם זורקים מהחלון. בואי נצא לספירה. יש פה אחד, שתיים, יש פה שלוש. אפשר להמשיך להתקדם. 7. בזמן שספירת הבדלים ממשיכה, גם בבתים משותפים אחרים יש דיירים שנושמים ונחנקים. כאשר נכנסתי למעלית יום אחד, אני ראיתי אישה יוצאת ממעלית עם סיגריה, מעשנת. זה פשוט מאיר אותי, וזה חודר לתוך הדירה. 8,000 איש ואישה מתים בישראל בכל שנה מסיגריות, אבל זה לא רק עניין בריאותי. גם הסביבה הופכת מכוערת. חוץ מהריח, מדווחים באגודה למלחמה בסרטן על 6 מיליארד בדלי סיגריות שנזרקים בכל שנה על הקרקע, מזהמים אותה ואת מי התהום של כולן. כאשר אדם נחשף למפגע האישון של מישהו אחר, החל מאותו רגע קמה לו זכות משפטית, אתה יכול להגיד גם מוסרית, אתה יכול להגיד גם הצדקה, למנוע את האישון הזה כפי שהוא מונע כל מפגע שהוא. דיירים שסובלים, יחד עם עמותת אוויר נקי, הגישו בגץ למדינה. המטרה, להתייחס לאישון במרפסות וחדרי מדרגות כאל איום בריאותי. בימים האחרונים הודיעה השרה להגנת הסביבה תמר זנדברג, שמבחינתה סיגריות בשטחים משותפים בבנייני מגורים הן מפגע ריח, וצריך לאכוף אותו לפי חוק. היה כאן 7 בבניין, וזה היה משהו מאוד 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 קיצוני, ואני כמובן מכבדת את המת ומכבדת את הסיטואציה, אבל אין סיבה שאני לא אוכל לצאת מהבית עם הילדים שלי. זה הגיע למצב שאני ממש בודקת כל פעם אם אני יכולה לצאת, אם אין איזה משב של אשן. לא ברור איך תסתיים העתירה הזאת, אבל בינתיים הזיהום הסביבתי הזה נמשך. ויעל,
היא שלחה לא מעט מכתבי תלונות, והשכנים התחילו להפחית לאט לאט את העשן במדרגות. גם חרם מצד הדיירים לא מרתיע אותה. זה אנשים שנמצאים בבניין 30 שנה. הגעת לבניין רק לפני 5 שנים, את לא תכתיבי לנו איך לנהוג, את לא תכתיבי לנו מה לעשות. הפכו אותי, כאילו אני הבעייתית. אין סוף, כאילו זה לא נגמר. אני 6-7 שנים במלחמה הזו, והצלחתי להפחית באופן משמעותי. לא הצלחתי לגרום לזה להיפסק. בואו נדבר על מלחמה אחרת. גלישת פלמחים, ככה קוראים למקום, שנמצא בעומק הים, ליד פלמחים, יש בו אוצר טבע מיוחד, ממש עם צורות חיים נדירות, אבל בגלל שהוא נמצא רחוק מהעין, רצו חברות נפט לקדוח דווקא שם. עכשיו מכריז המשרד להגנת הסביבה על גלישת פלמחים כעל שמורת טבע ימית. אלון רוטשילד, שניהל את המאבק בחברה להגנת הטבע, אומר שצריך ללכת עוד צעד אפילו. הנה. אם נסתכל עוד יותר קדימה, אנחנו רואים את הצורך בקידום והכרזה על רשת של שמורות ימיות בכל המים הכלכליים, בדיוק כמו שמקודם היום בשטחי המים הריבוניים, מתוך איזשהו חזון של להגן על לפחות 30% משטחי המים הכלכליים של ישראל, ושהים העמוק שלנו בעצם יהיה שמור ומוגן לדורות קדימה. שלום רני אמיר מהמשרד להגנת הסביבה, אלן, תודה שבאת. ערב טוב. מה יש שם בהפרעת פלמחים שזה כל כך נדיר וחייבים לשמור עליו? זה מקום סופר מיוחד. יש שם למעשה בית גידול אדיר שהתגלה בעומקים של בין 800 ל-1200 מטר במרחק שבערך 40-50 קילומטר מהחוף מול פלמחים. אזור שאין מה, איך לתאר אותו אלא כמרגש. זה בית גידול שחי על נביעות של גז טבעי שכולל אלמוגים של מים קרים, כולל צדפות, קיפודים, ביצי קרישים וקרישים בכמות עצומה. זה משהו שהעין האנושית לא יכולה שלא להתלהב כשרואים את זה, גם אם אתה לא אקולוג או סביבתן. וכשאנחנו מדברים על המקום הזה, המקום הזה נמצא בתוך מקום שנקרא המים הכלכליים של ישראל. מה זה אומר? מה המשמעות? צריך לזכור שהגבול של מדינת ישראל בים מסתיים בערך 22 קילומטר מהחוף. זה מה שנקרא המים הטריטוריאליים. כולם יודעים מה זה מים טריטוריאליים. מה שלא יודעים זה שאחרי אותו גבול, שזה הגבול של מדינת ישראל בים, יש עוד אזור שנקרא אזור כלכלי בלעדי, או המים הכלכליים בלשון העם. האזור הזה נע בישראל בין 70 ל-80 עד 120 קילומטר מקו המים הטריטוריאליים, ובאזור הזה לישראל יש זכויות, כמו למשל זכויות של קידוח, זכויות של חיפוש משאבים, משאבי טבע, זכויות של מסחר, בריאות, דייג. יש עוד מקומות להגן עליהם כמו אזור גלישת פלמחים? האזור הזה צריך להבין, האזור הזה הוא כמו מדינת ישראל, גודל עצום, 22 אלף קילומטר מרובע. אנחנו מעריכים שיש שם עוד הרבה מאוד מקומות שיש שם אוצרות טבע, כמו שנתגלו, כי אנחנו לא מכירים את כל התחום הזה, את כל האזור הזה. האזור הזה הוא סופר, הוא לא גלוי, הוא לא התגלה מספיק לחוקרים, וצריך עוד להשקיע בו כדי לקדם גילויים נוספים. יהיו בקרוב עוד הכרזות על שמורות טבע ימיות כאלה? אנחנו מאוד מאוד מקווים. זה תלוי מאוד בתקציבי מחקר. אני רוצה להזכיר שמשרד האנרגיה הוא זה שיזם את המחקר שבעקבותיו בעצם התגלתה גלישת פלמחים. אנחנו מאוד מקווים שתקציבי מחקר יגיעו, ואנחנו נגלה עוד כאלה מקומות מעניינים. רני אמיר, תודה רבה לך. בבקשה. תודה, ואנחנו נצא עכשיו לעוד הפסקה קצרה אחת, ואחריה. עגבניה הירוקה צומחת בגינה על גגות סולאריים, והסטארט-אפ הירוק הישראלי שגוגל קנתה ב-200 מיליון דולר, תכף חוזרים. נועה! נועה! נו, איך עבר החג? אני יודעת, עבר. עבר או לא עבר? לא יודעת, בואי נבדוק בעבר. בקרוב, חג חדש מגיע. רגע, אז את קולר ואני קירל? לא יודעת, בואי נבדוק בעבר. بيجيك اي واحد بقول لك هذا خط احمر قتل المراه خط احمر قتل الطفل خط احمر طب احنا كم خط احمر سم قاطعين مدى يوم نحن مدبرين على اودريس تخ بخبره عربي عمر خجيرات راك بن 4 نفجا مكدور توي انا سمعت رصاصه اللي قاعده بتكلم يبداوا في حياتي رصاصات طايش بكل محل ممكن اموت انا كمان عمر اطلع احكي معنا اطلع احكي مع الام هذه الفكله كلمت شغل
החיים בצל המוות. מוצאי שבת, אחרי חדשות השבת. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות. לא מצליחים להירדם בלילה? בפעם הבאה, חצי טבליית טונייט ולישון. לילה טוב. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. התזמורת הסימפונית הישראלית ראשון לציון, חלק מהתרבות שלך. העגבנייה הסולארית הראשונה. זה הפתרון שנמצא בבסיסו של מיזם חדש. המטרה שלו היא לחסוך שטח חקלאי ולשלב בו גם מתקנים סולאריים. ניסוי שעשתה החברה כבר הצליח, ועכשיו העגבניות הבשלות מוכיחות שכנראה יש מה לעשות. תראו את זה. 6.5. אנחנו פה בניסוי בשיתוף אוניברסיטת בר אילן, שבעצם אנחנו מגדלים באותה יחידת שטח גם צמחים וגם מייצרים אנרגיה. קוראים לי חנן ילדל, אני בן 34, כל החיים עסקתי בחקלאות, אחרי זה למדתי באוניברסיטה חקלאות, וכיום אני האגרונום הראשי של חברת דורל אנרגיה מתחדשת. כאן בחלקה הניסויית שלנו בבר אילן, אנחנו יכולים לראות מערכת סולארית העוקבת אחרי השמש במשך כל שעות היממה, מנהלת את הצל בהתאם למה שהאגרונום מחליט באזור הניסוי הזה, כדי למקסם גם את היבול של העגבניות שמתחת למערכת הסולארית, ובסך הכל הניסוי הולך מצוין. אנחנו בשטח, אנחנו בשיא הקטיף. יש לנו פה בעצם עגבניות אחרי כמעט 4 חודשים משתילה. כמו שאתם רואים, לפי הצבע, רובם מוכנות לקטיף. יש לנו פה יבולים מאוד יפים. אני רואה לעתיד כן איזשהו יכולת לגדל גם צמחים, גם לייצר אנרגיה מתחדשת באותם יחידות שטח, באותם שדות נקרא לזה. זה לא יהיה רק 1 + 1 = 2, זה יהיה 3. אני מרגיש בר מזל ש... אני עוסק בשני תחומים שאני חושב בדור שלנו הם אולי הכי קריטיים, שזה אנרגיה ומזון. אני מאוד שמח להגיע לפה ובעצם לעסוק בזה ביום יום שלי, להרגיש את הצמחים, להרגיש את הקרקע. יותר מ-200 מיליון דולר זה הסכום שגוגל הסכימה לשלם על בריזומטר. חברה ישראלית שמפתחת טכנולוגיה מיוחדת שתזהה פגיעות באוויר שאנחנו נושמים. איך זה עובד ולמה אקלים הפך להיות הדבר הכי חם בהייטק? הייתי שיקמן. אהלן ניפת. מה זה בריזומטר ולמה זה שווה כל כך הרבה כסף? טוב, אם ניקח את זה לעולמות שאנחנו מכירים מתקופת הקורונה, אז אפידמיולוגים, כולנו עכשיו יודעים מה זה, אנשים שחוזים מחלות ובודקים את ההתקדמות שלהם, אז ניקח את זה כאפידמיולוגים בתחום האקלים. זה בעצם מה שבריזומטר עושים, הם מנטרים את האוויר באמצעים שונים ומשונים, אני לא אכנס לזה, אמצעים טכנולוגיים רבים, ובסופו של דבר מביאים ללקוח, אם זה הצרכן הפרטי או הצרכן המסחרי, את הנתונים גם על המצב של זיהום אוויר באותו רגע, אבל בעיקר מה הצפי, מה הולך להיות זיהום האוויר בדקות הקרובות, בשעות הקרובות, אולי בימים הקרובים, וזה משמעותי. עכשיו, אנחנו רוצים לדעת למה גוגל בחרה להשקיע בחברה הזאת. אני יכול להסביר לך, ואת יודעת מה, אני אביא לך בן אדם שאולי אפילו טוב יותר, יסביר את זה טוב יותר, איתמר ויצמן, הוא שותף מנהל בתחום אקלים בקרן ההשקעות First Time, בן אדם שמשקיע בתחום הזה, הנה הוא מסביר לנו. מצוין. חברות הטק הגדולות מבינות שאתגר האקלים הוא בראש סדר העדיפויות של יותר ויותר אנשים, במיוחד צעירים. אז למה לגוגל חשובה החברה? כי גוגל יודעת לעקוב אחרי רוח התקופה יותר טוב מכל חברה אחרת. יש לה את הרגלי החיפוש שלנו ואת המידע שאנחנו משאירים בפלטפורמות שלה. אז גוגל מבינה שהיא צריכה בעצמה להשתנות, להביא מידע מדויק יותר בנושא סוגיות אקלימיות ולשלב אותו בתוך המוצרים שלה. איתי, עד כמה בכלל התחום הזה של אקלים חם בהייטק העולמי, בוא נגיד?
אז בהייטק העולמי יש עשרות אלפי חברות שעוסקות בתחום הזה. אני לא יכול לתת לך מדד מדויק של כמה זה מתוך שוק ההייטק העולמי. אני כן יכול, אגב, לספר לך על התחום הישראלי של הדבר הזה, שגם הולך וצומח, אבל בעולם רואים את הסוגיה הזאת, מתמקדים בה. גם כנסי האקלים משקיעים לא מעט משאבים בתחום הטק, או ספציפית בעולם הטק. אנחנו רואים את ביל גייטס שמגיע ומחפש להשקיע ספציפית בעולם הזה. והנה החברות הישראליות, זה הנתונים שיש לנו מפלנט טק, ארגון שבודק את החברות הישראליות בתחום. 700 חברות פועלות בתחום הזה בישראל, כש7% מסך השקעות ההון סיכון ב-2021 היו בחברות גרינטק, ו10% ב-2022. הצפי ל-2023 כמובן הולך ועולה. כולנו, את יודעת, יודעים בהייטק הישראלי שלדוגמה הסייבר זה חוד החנית, אבל צריך לשים לב לגרינטק, הוא הולך וצובר תאוצה כשהחברות הישראליות רוצות להיות בראש. והנה יש לנו דוגמה אחת, בריזומטר, שנרכשת ב-$250 מיליון לפי הערכות על ידי גוגל, סכום ממש לא מבוטל, הישג גדול לחברה הזאת. אנחנו נצטרך לראות אם עוד חברות ישראליות הצליחו להגיע לאקזיטים כאלה ולשיתופי פעולה עם ענקיות טכנולוגיה ברחבי העולם. איתי שיקמן, תודה רבה לך, אקזיט מעביר. תודה. ועכשיו קבלו את פינת החי, והפעם משהו שמתכדרר כמו כדור, נמצא בסכנת החדה, בו אשם בהפצת קורונה, או בקיצור, הפנגולין. לפנגולינים יש לוק של יצרובל עם הקסקסים החומים על הגב, אבל האמת היא שהם טורפים ומנפוצים, בעיקר באסיה ובאפריקה, ואוריה שושני גביעון, שצילם את הסרטונים שאתם רואים עכשיו על המסך, מספר לנו שהפנגולין היא החיה הנסחרת בעולם, ושמתקיים אחרי הצייד מתמשך. הבשר שלהן משמש למאכל. גם לקסקסים שלהן יש סגולות. הם יכולים למשל לרפא מחלות ולחזק את הגוף. מה הם אוכלים? נמלים למשל. בתחילת מגפת הקורונה, היו כמה מחקרים שטענו גם שמפיץ המחלה הוא לא הטלף, הוא בכלל הפנגולין. אבל עד היום הדבר לא הוכח באופן ודאי, אז נדיר לראות את הפנגולין, והנה תיעוד שלו. ואם גם אתם רואים אותו בלייב, תשמרו עליו. זהו, נגמר לנו הזמן לערב, אבל הזמן הירוק נמצא כל הזמן, גם בדיגיטל של כאן חדשות, ביוטיוב, באינסטגרם, וגם בפייסבוק, בקבוצת עושים את הזמן הירוק. שם תוכלו לספר לנו על דברים עצבנים שקורים בסביבה שלכם, ולהציע לנו נושאים שאנחנו נדבר עליהם ממש כאן בתוכניות הבאות שלנו. בקיצור, יש מספיק זמן ירוק לכולם, ועכשיו, העולם היום עם אוהב ורדי. נתראה בשבוע הבא. ביי.